שלום, אתם צופים בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר האינטרנט ובכל הרשתות החברתיות, ביוטיוב, בטוויטר, וכעת אנחנו נעלה שיחה טלפונית את יוסף חדד, פעיל חברתי, מנכ"ל ביחד ערבים זה לזה, ואיתו נדבר על ההסברה הישראלית בעיקר, שההסברה הישראלית נמצאת בנקודה לא מחמיאה בשבועות האחרונים מאז כינון הממשלה החדשה. בוקר טוב, יוסף. בוקר טוב. מה שלומך קודם כל? שלומי בסדר כמור, תדע, אנחנו לקראת אירועי יום הזיכרון. קשה בימים, או בעצם בתקופה הזו, לבוא ולהגיד שהכל בסדר, אבל אתה יודע, זו הזדמנות באמת לקחת שנייה אחת הפסקה. כן. ולזכור את הגיבורים שחירפו את נפשם כדי שאני ואתה ועם ישראל יחיו פה בפינה שלנו. שוב תחזור על המשפט האחרון כי הוא נשמע קצת... אמרתי, כן. זה בעצם תקופה לפני יום הזיכרון. כן. וכמובן קשה מאוד לבוא ולהגיד שהכל בסדר בדיוק בערב יום הזיכרון, אבל זו ההזדמנות שלנו לקחת הפסקה מהכל ולזכור את הגיבורים שנפלו בקרב כדי להגן על המדינה שלנו, כדי שאני, אתה ועם ישראל תהיה לנו מדינה. וברוח הזו אני מאוד מאוד מקווה שכולנו גם נדע לקחת הפסקה באמת ולכבד ולזכור את אותם גיבורים. זה הבקשה שלי לתוך העניין ביום הזה. כן. אז בוא באמת ניקח הפסקה ונשאל אותך כדמות מאוד מיוחדת ולא שגרתית, ערבי, ישראלי, נוצרי, שעושה המון מבחינת ההסברה למדינת ישראל. איך אתה רואה את הדברים? מה קורה עכשיו? האם האנטישמיות מרימה ראש בעקבות ה... פילוג שיש על רקע המחאה, איך מתמודדים עם זה? טוב, לצערי הרב, האנטישמיות מרימה ראש לא בגלל המחאה, היא כבר מגירים הראש שנים קודמות לכן, ואת זה בהחלט ראיתי בכל המסעות הסברה שעשיתי, בין אם זה בארצות הברית או באירופה או בדרום אמריקה או בדרום אפריקה. זה באמת נמצא פשוט בכל מקום, וזה לא רק אנטישמיות, זה גם אנטי-ישראליות. וזה חלק מאותם ארגונים אנטי-ישראלים, וכמובן ארגוני החרם, ה-BDS, שמקדמים את האג'נדה שלהם, שהיא מבוססת על פשוט עיוות המציאות, ולמעשה משקר. אז הדברים האלה קורים בטח ובטח ביחד עם הפילוג לאחרונה שקורה בתוך מדינת ישראל, אז הם מוסיף, אין ספק, אבל זה כבר קיים. ואני חושב שלצערי הרב, אנחנו כרגע נכשלים להוות מה שנקרא, או לתת מאבק לאותם ארגוני חרם וארגונים אנטי-ישראלים. את זה ראינו לא מזמן, גם בתקופה שהיו לא מעט פיגועים בתוך המדינה שלנו, ובטח ובטח באמת כשהיה בהר הבית, בכל מה שקשור למסגד אל-אקצא, וגם כן, וגם כמה שבועות לאחר מכן, כשהיה מה שנקרא שבת האור של הנוצרים בירושלים, שלמרות שבאתי והתרעתי עוד לפני שהגיע האירוע של שבת האור, שאנחנו עומדים בפתח של אירוע שבו התעמולה הפלסטינית תשתמש פה כנגד מדינת ישראל, אבל לצערי המדינה ובעצם כל מי שאמון על ההסברה הישראלית לא פעל כמו שצריך נכשלנו בגדול. אתה יודע אבל מה מסתמן לגודל הכישלון של ההסברה הישראלית? כן. שאני חייב להגיד שמשטרת ישראל עשתה עבודה נפלאה. ואם אני אומר שמשטרת ישראל עשתה עבודה נפלאה ועדיין נחשבה הסברתית למרות העבודה הנפלאה של משטרת ישראל, זה אומר הכל לגבי ההסברה שלנו. הרי תראה עצמך אם המשטרה לא הייתה עושה עבודה טובה, אז בכלל היה פה כישלון אפילו מהדהד יותר. ולכן יש צורך דחוף, באמת, מכל השרים,
מראש הממשלה, ובכל חברי הכנסת, זה לא משנה אם אתם ימין או שמאל, אופוזיציה או קואליציה. אבל מה המפתח? זה להבין איך אנחנו עושים את זה. יוסף, מה המפתח בעצם להסברה? בוא תיתן כמה טיפים, האם זה עניין בכלל כספי או זה שהוא... מה יכול להוביל? אין ספק שעניין שתקציב הוא חשוב, אין ספק בכלל. אנחנו צריכים להבין... אז איך אנחנו יכולים בעצם מול מימון קטרי גם להתנהל, להתחרות? זה משהו שקשור, זה אפשרי? לא, יש לנו אפשרות להתחרות משום שהאמת והעובדות איתן. רק בשביל להעלות את האמת מהעובדות צריך תקציבים. עכשיו לא צריך את התקציבים של אל-ג'זירה, ולא צריך את התקציבים של מדינות כמו קטר, אבל כן צריך תקציב שכרגע הוא לא קיים. ולכן יש צורך חשוב במדינת ישראל להיכנס לזה, מה גם שבנוסף למדינת ישראל יש לא מעט ארגונים חברתיים שעושים פה עסקית במלאכה הזאת, וצריך לדעת לחזק אותם. אבל אני נותן לך דוגמה, בסדר? כן. דוגמה של איך לעשות הסברה, ולפעמים לא צריך גם כסף בשביל זה. והדוגמה היא דווקא נגיד משבת האום. הרי לפני, כדי רק לתת חיבור בהבנה למה שקרה, הנוצרים בכל שנה פוגעים משהו שנקרא שבת האום, שבו מגיעים נוצרים לכל העולם ונוצרים מהחברה הערבית בישראל ומהחברה, מה שנקרא הפלסטינית, בבית לחם או מהגדה, וחלק מעט מהם מגיע גם מעזה. בכל שנה זה קורה, ובכל שנה מדינת ישראל נחשבת הספרדית. למה? כי התעמולה הפלסטינית לוקחת את מה שהיא רוצה ומעבדת על המציאות. מגיע המהנדס של הכנסייה, מהנדס הכנסייה, לא מדינת ישראל, לא המשטרה, לא אף אחד אחר. מגיע המהנדס של הכנסייה ואומר, רבותיי, מסיבות ביטחוניות, בטיחותיות, אנחנו ואני לא ממליץ שבתוך הכנסייה יהיו יותר מ-2,000 איש. כן. מה התעמולה הפלסטינית אומרת? משום שמשטרת ישראל אמונה בעצם על לקיים את הוראות המהנדס של הכנסייה. ולכן משטרת ישראל מגבילה את כניסת נוצרים של הכנסייה ל-2,000 איש. מה התעמולה הפלסטינית אומרת? היא אומרת שמדינת ישראל אין בה חופש דת, ולמעשה מגבילים את חופש הדת וחופש התנועה של המוסרים, ולא מאפשרת לנוצרים לקיים את הטקס של שבת האום. אבל בפועל, והמציאות היא אחרת. כי המציאות אומרת שהמהנדס הכנסייה הוא זה שבנה את זה, הוא זה שהמליץ להגביל. זה לא משנה... אז במקום שאנחנו מתחיל... אז רגע, רק בשביל להסביר. אז במקום להתחיל רק להסביר את זה, למה שמשטרת ישראל, או גבורות משטרת ישראל, או משרד ההסברה במדינת ישראל, לא ינפוק ויעלה שיחה עם המהנדס ועם המשטרה ויסבירו שמדינת ישראל לא היא זו שהגבילה, אלא מהנדס הכנסייה, ולאחר מכן עוד את זה בשפה האנגלית ובשפה העברית לתושבי מדינת ישראל ובשפה העברית לעולם הערבי. וכך אנחנו מונעים מהתעמולה הפלסטינית לצפון, ולא צריך יותר מדי כסף פה. אתה צריך לערוך פה סרטון של מיליוני שקלים. וזה מה שאני כואב לי. עכשיו התרעתי על זה, אבל לא עשינו כלום עם זה, והתוצאה הייתה שברשות החברתיות אומרים שאין חופש דת במדינת ישראל. זה המצב שלנו. מצב שאחדנו למנוע אותו. זה הכל. זה דוגמה לאיך נכשלנו על זרתי. יוסף, אין ספק שהכותרות מסומנות כבר מראש, ללא קשר למציאות ולא פעם אחת. אבל אתה מדבר... נכון, הכותרות מסומנות מראש. אבל בזמן, אתה יודע, עד עכשיו, מדינת ישראל תמיד הגיבה למה שקורה בפועל, למה שקורה בשטח, מה שנקרא. ואני אומר, לא צריך לחכות להסברה ישראלית. אפשר לתת הסברה ישראלית גם לפני שהאירוע קרה. ובכן אנחנו בעצם מונעים מראש תגובה לתגובה של התעמולה הפלסטינית. שהתעמולה הפלסטינית תגיב לנו. אבל לפחות יש לנו שרת הסברה בממשלה הזאת. אתה יודעת מה ההבדל? שבמקום שהם יגיבו, או במקום שאנחנו נגיד להם, הם יצטרכו להגיב למציאות. הם יצטרכו להגיב לעובדות. וזה ההבדל הגדול. מה שאנחנו כרגע עושים, זה אנחנו מגיבים בשקרים שלהם עם העובדות, שזה לא עובד. אז בוא נתן להם את העובדות מההתחלה, ושהם יגיבו עם השקרים שלהם. אז יוסף, בוא באמת נדבר על משרד ההסברה בממשלה החדשה, שהשרה גם יכול להיות, יש איזשהם שיח על החלפת שרת ההסברה בכנרת בראשי, עורכת הדין. אני לא יודע, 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 אני לא
אתה יודע משהו על היוזמה הזאת? אני לא מודע לזה. אוקיי, ומה דעתך על ההסברה הישראלית מכיוונה של חברת הכנסת גלית דיסדל? רגע, תראה, אני אגיד לך כזה דבר. אני חושב שאין צורך יותר מדי, מה שנקרא, להעריך בנושא הזה. אנחנו רואים, אם הייתה הסברה ישראלית, לא היית שומע... אוקיי, אמרת אז. אז תשמע, בשלב הזה אין הסברה ישראלית. אנחנו רואים את זה, אנחנו שומעים, אתה יודע מה? אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא שומעים את זה. זה אומר לך הכל. יוסף, אבל... כשאני במקום להתחיל סתם לקטול ולעלות אנשים למשפט מה שנקרא, אני חושב שצריך קודם כל לבוא ולתת הזדמנות. בוא נתן הזדמנות, אני לא, אין לי טעם עכשיו להתחיל לקטול אנשים. חבר'ה, יש פה ביקורת. השרים הממונים על אותם משרדים, בין אם זה משרד החוץ, בין אם זה משרד התפוצות, ובין אם זה המשרד שהוא גם למאבק בדיגיטציה של ה-BDS, ובין אם זה משרד ההסברה. כולם מבינים מה צריך לעשות. בוא נעשה. כן. בוא נעשה. זה כל הסיפור. עכשיו, אני, מה זה עוזר לי? מה זה עוזר לי? אם עכשיו אני אומר לך, צריך לפטר את השר הזה, הוא צריך לפטר את האישיות הזו. יוסף, אני רוצה לשאול אותך... הרי בסוף, הרי בסוף, הרי בסוף, יחליפו את השרה הזאת בשר הזה. ויחליפו את השר הזה בשרה הזו. כן. ומתקנה את העובדה אם אנחנו נמשיך באותו כיוון, צריך לשנות את המהות. את המהות, את כל היחס, את כל היחס של המדינה ושל הממשלה להסברה הישראלית ולהתייחס לזה כמשהו שהוא... איך אני אגדיר את זה? כמשימה לאומית ואתגר לאומי. אוקיי. זה לא פחות חשוב, מתוך העניין, לא פחות חשוב, מבאמת... אוקיי, אני הבנתי שלמעשה מה שאתה אומר בעצם שהביקורת היא לא ספציפית על דמות כזאת או אחרת בהסברה, אלא באופן כללי על המיקומה של ההסברה והחשיבות שלה.